אוקיי, אז מה קורה כולם? כאן ניר, והיום אנחנו בסרטון חדש. והיום אתם בטח שואלים למה אני ברמה כזאת גבוהה, כי בסרטון הקודם הייתי רק בארנה 6 ברמה 6 או 7, לא זוכר, ועכשיו אני פתאום רמה 9 בארנה 7. אז תקשיבו, זה השחקן הישן שלי, זוכרים שאמרתי לכם בפרק הראשון עליו? אז מצאתי דרך להחזיר אותו, ואם אתם רוצים שיעשה מדריך איך להחזיר את השחקן הישן שלכם, אז תאמרו בתגובות, תעשו לייק וסאב. וטוב, אז זה השחקן, כן, לא כל כך יודע מה עכשיו לעשות. אז כן, קיבלתי גם את הבטלזם, הבטלזם צ'לנג'. רגע, איפה היא? הנה, יש לי אותה רמה 1. כי כמה הסתבכתי בזה, זה היה ממש קשה. כן, וזה היה הדק שלי אתם בטח חושבים שעשיתי דק אתגר האפיקים, אבל זה לא. 1, כי יש כאן קומון, ו2, כי זה דק פשוט מעולה. תקשיבו, זה הדק ששיחקתי איתו, כי קיבלתי את כל האפיקים בארנה 6 גם. את הטורנדו, מי שרוצה יכול לשים במקום הטורנדו הוא יכול לשים את הפרינס אם הוא רוצה, וגם את הרייג' ספל. וזה איתו עליתי לארנה 7, והטורנדו היה ממש טוב, אז הייתי חייב להוסיף אותו לדק. ואני יודע שאני עכשיו חופר לכם, וטוב. וכן, רק עכשיו קיבלתי את המג'יקל צ'סט מקרב, שזה ממש כיף. ואני אעשה סרטון פתיחת המג'יקל צ'סט. ברגע שהוא יוכל לפתוח אותה, שנראה לי שיהיה מחר, אז אני עושה סרטון של פתיחת מג'יקל צ'סט. אוקיי, וזה הדק שהרכיבו לי, ואמרו לי שהוא טוב לארנה 7. וזה הדק שאני ניסיתי להרכיב אותו, וזה דק בסוף לא רע. אם אתם חושבים אני יודע שיש כאלה שחושבים שזה דק גרוע וזה, אבל אני אומר שזה דק די טוב. כי זה מורכב מאליט ברבריאנס וזאפ. כי עכשיו 90% מהשחקנים בקלאש רויאל שהם בארנה 7, או שהיו בארנה 7, אז הם משחקים עם האליט ברבריאנס. וזה עכשיו לא כל כך טוב, בגלל שהאליט ברבריאנס ממש חזקים, אז אמרתי למה לא להוסיף אותם. ועכשיו גם כולם משחקים סקלטון ארמי, כי זה, אז שמתי גם זאפ, כדי שהם ישימו לי סקלטון ארמי על האליט ברבריאנס, אז אני אעשה זאפ. ונכון, תמיד יש שיטה מבאסת שאתם תמיד שמים סקאט על אליט ברבריאנס, ושמים לכם היריבים זאפ, נכון? אז מה אתם אומרים אם תוכלו לשים עוד סקלטון ארמי עם המירור והיריב לא יצפה לזה? בגלל זה שמתי את המירור בדק הזה. אוקיי, ואני אצלם לכם בפעם הבאה סרטון עם השחקן הזה, ואחר כך, אם אתם רוצים בסרטון הבא, אם יהיה לי לג'נדרי צ'סט, אז אני אצלם לכם את הסרטון של פתיחת הלג'נדרי צ'סט וגם את המג'יקל צ'סט כאן. אוקיי, אז מקווה שנהנתם. מזכיר לכולכם, מי שלא נרשם לערוץ, לתת לייק ולהירשם לערוץ ולתת תגובה במה אתם רוצים שישחק, או מה אתם רוצים שיעשה, או איזה דק אתם ממליצים לי להרכיב פה לארנה 7, כי זה ממש ממש יעזור לי. אז יאללה, ביי.